מה אתה רוצה לעשות? מה, איזה צבע לצייר? למה זה לא דוגמה, אתה יודע, אותנטית ארמנית, אז ככה ש... זה קצת בעייתי. מה, אחר כך אתה שורף את זה? מה, איזה צבע זה? אחר כך אני עושה גלזורה ואנחנו שורפים את זה. 1050 מעלות. כמה מעלות? 1050. 1050, אז גבוה. כן, כן.